נציגה של הדור... דור הצעיר. טוב, אני מברכת ברכה גדולה על המפגש הזה. זה מאוד מרגש. וכבר ראינו קטע מהמצגת שממש מדהימה, ממש מדהימה. וחסרים לנו כמה מהמשפחה, והתבקשתי לדבר עליהם, את האחים שלי. ואני גם מצרה על זה שאחיותיי לא יכלו לבוא, שלא במצב טוב, אבל מאחל להם בריאות טובה והרבה נחת, ואנחנו יודעים שהילדים דואגים להם מאוד יפה, גם למלכה, גם ליינתי, ויודעים לשמח אותם, וזה מבורך. אני אדבר לא הרבה, ואני רוצה להזכיר שאבא שלנו נפטר בגיל מאוד צעיר, והשאיר אותנו, וכל אחד היה במצב של אמצע החיים, של התחלת החיים. ארי היה הבכור, הוא היה אחרי בר מצווה, ואיציק קטן ממנו, וכמובן לפי הסדר, יוסף מאייר, נוסי, ינתי, ואנוכי ומלכה. מלכה נולדה אחרי מותו של אבא. אני מספרת כי יש בטח כאלה שלא יודעים את זה, מלכה נולדה אחרי, ואני הייתי בת 2, וראוי לזכור, מכיוון שזה על שם אמא שלנו, אז בהחלט ראוי לזכור גם את אבא שלא זכה. אבל כל אחד בדרכו מצא את מקומו ולמד מקצוע, התחילו את חייהם, אלא שבאמצע באה השואה, יפה את כל הקלפים. מה? יפה את כל הקלפים. כן. אז בגלל זה, למשל, היו 3 חתונות במשפחה, ואנחנו לא יכולנו להיות, אף אחד לא היה בחתונה. לא של ינתי, לא של ארי, ולא של יוסף מאייר. יוסף מאייר התחתן בקפריסין, לאוהל גדול שהוא בנה. את היית שם בחתונה? לא. אני גם לא הייתי, אני פגשתי אותו, אני לא יודעת אם יש עוד מישהו שלא שמע את הסיפור. כן, לא שמענו. מה? יש מישהו? אני פגשתי את יוסף מאייר, בעצם מקלקלת את הסיפור, כי יצאתי לדרך לארץ באונייה גדולה, לבד, בפניוק, ובאונייה הסתובבתי במעברים הצרים שהיו בין הדרגשים, ופגשתי בחור שהיה כתוב על הכובע שלו תורה ועבודה, אורד ימרה. אורד ימרה זה לא התברון. וזכרתי שיוסף מאייר היה בבית, ואחת הפעמים הוא בא מההכשרה של ביקור, ואז שאלתי אותו, אולי אתה מכיר את אחי יוסף מאייר, נוסי? אז הם אמרו לי, הוא פה על הסיפון. הוא אמר לי, הוא פה על הסיפון, וככה פגשתי אותו בלב ים. וכבר לא הייתי לבד. והגענו יחד לקפריסין, כי הבריטים הקיפו אותנו. ושם הוא היה במחנה 63, ואני ב-60, אבל היה מעבר חופשי. אפילו פעם הוא היה חולה, אז הבאתי לו את האוכל שקיבלתי, הבאתי אליו, במיוחד את הקימוח. רגע, אז למה לא היית בחתונה שלו? מכיוון שאני עליתי לארץ לפניו. הוא אמנם הכיר לי את הבחורה המיועדת, אבל לא הייתי בחתונה. והקטע עם חיים איציק, הוא היה אח מאוד אהוב, הוא ידע לשיר מאוד יפה, והוא טבע בדרך לארץ, למי שעוד לא יודע, באונייה מבקורה.
וזהו, אז הוא לא זכה להגיע לארץ, וארי, הוא לקח אותי אליו עוד בחוץ לארץ, ככה בתקופת המחנות, כי היה קשה לסבן, כי היה קשה לאמא לדאוג לנו. והייתי שם שנה וחצי, ואת ינקלה, איפה הוא? ינקלה, אני... יש תמונה. מה, יש תמונה? פה? אולי. אני מניח. ינקלה היה קטנצ'יק, ואני הייתי המטפלת האישית שלו. זה הוא לא סיפר לנו. יעקב שלרי. למה הוא דומה למלכה? אני דומה להם גם, יש לי שיער צהיבה פה כמו למוסלמים. אם תרצו עוד לדעת דברים, אז אנחנו... אז ספרי באיזה גיל עלית לארץ. עליתי בגיל 15. אל תשאלו את כל השאלות. זה לא מביך. בגיל 15. זה מכבד. מה? זה לא מביך, זה מכבד, לא? כן, כן, אין לה בעיה. הגעתי למוסד עלייה בפתח תקווה, הייתי שנתיים. אחרי שנתיים עברנו לקיבוץ קבוצה של בני נוער, בקיבוץ יבנה. ושם אני, עכשיו הם דור ההמשך שלנו ביבנה. בהקשר לזה אני רוצה לספר לכם שדווקא עכשיו אנחנו מוצאים את האזור שם לתקופת ניסיון בשדה אליהו, בטירת צבי, סליחה, כי כבר קצת קשה ויש שם מקום בבית סיעודי לפי הצורך. אז אנחנו עושים ניסיון. שיהיה בהצלחה. מה שחשוב שהאחרים יבואו לרכבת. רגע, אני רוצה להשלים משהו. עכשיו אתם עוזבים? בינואר. איפה? בטירת צבי. חשוב מאוד שהאחיינים יבואו לבקר את הדודות. שמעון בטירת צבי. שקט, אלדד. אלדד, חברי לעלייה להר הבית. זוכרים שלבבי היה בעל שקראו לו דוידוביץ'. אז הבת שלו נשואה לנכד שלו. וואו! אני פגשתי בחדר לידה מיילדת תמי, שאני חושבת שהייתה בקשר עם איונירים כל הזמן. תמי דוידוביץ', היא הייתה מיילדת בתל השומר, שהיא נכדה של סבא... איך גילינו את זה? אמא שלי הייתה בקשר עם משפחה של דוידוביץ'. הלכתי לבקר את הבת שלו, ואני רואה על המראה תלויה תמונה. הבן אדם הזה מוכר לי. אבל לא, רגע, אני אומרת, רגע, אין דוידוביץ', וגם הוא היה דוידוביץ'. ואז אני שואלת את הבת שלו, נורית, אני אומרת, נורית, תגידי, מי זה? זה הסבא רבא של אסי, של בעל. אז אני אומרת לה, תגידי, הם גרו בנווה ירד? אני אברר. אז אני אומרת לי, לא, הוא לא היה גר בנווה ירד. הוא גר בנתניה. לא עבר כמה זמן, אני מתקשרת אליהם, אמרתי לי, ביררתי, הם כן גרו בנווה ירד. אמרתי, וואלה, הוא גם בעלי והוא גם קרוב משפחה שלי. קוראים לו זיידה. אנחנו קוראים לו זיידה. הוא היה סבא. כי הוא היה בקיבוץ, אני יודעת בקשר טוב איתו, הוא היה גר איתנו. שבת הבאה, אבא שלך. שבס. גומרים את כל ההתחלה, אחרי זה נשאיר להם להגיד משהו קצר. הוא גידל את אמא שלי.
להציג אותך קודם. היא עורכת של העיתון של הקיבוץ הדתי. ריבה היא עורכת העיתון של קיבוץ הדתי. ואני קורא את המאמרים שהיא מדי פעם מביאה. אני לוקח אצל דודה חווה את העיתון, ויש מאמרים יפהפיים. עכשיו בפרט בשנת השמיטה היו שם מאמרים שיכלו להיכנס לעיתונות החרדית בלי בעיות. ניתוח של כל נושא של השמיטה ואיך צריכים לקיים את זה בפועל כנתינתה מראשית מסיני וכל הדברים האלה שאני מאוד התפעלתי. וריבה היא העורכת של העיתון וצריכים כולם טוב, אז בגלל שהמשפחה שלנו הייתה יחסית רחוקה מבאבי פיזית, אז אמרתי שאני אהיה ראשונה כדי שלא יגנבו לי את הזיכרונות המעטים שיש לי. אני החלטתי לגעת רק בנקודה אחת משמעותית, חזקה מהחיים, שבעיניי יש לה כוח של בריאות ושכל טוב, אבל גם חיבור, שחרור ממועקות הלב וכעסים. למרות שאולי נחשבת הנקודה הזאת לקלות ראש אצל חלק מהציבור, אני חושבת שהיא אחת הירושות הטובות שקיבלנו. והנקודה הזאת זה ההומור, הצחוק והשמחה. קידוש. אז אם אני זוכרת נכון, בבי הייתה, כשהיא הייתה כבר באה אלינו עד לגבעת וושינגטון, או מה שזה לא היה, היא הייתה באה לכמה ימים, ואיכשהו בתוך כמה ימים תמיד הייתה שבת. ותמיד היה גם קידוש. וזה היה, איך לומר, רגע השיא. אחרי שבבי התקלחה ולבשה לשבת את המטפחת החרה שלה, והסינר את החרה הלבן, ואחרי שאבא שלי צבי חזר מבית כנסת, כולם ידעו שזה הולך להגיע. אבא החזיק בגביע. לא ידעתי שזה גם אצלה קרה. כל אחד ניסה להסתכל לכיוון אחר, להתרכז בדברים העצובים ביותר, ולעשות פנים רציניות. הפעם זה לא יקרה, ככה כל אחד חשב לעצמו. הפעם נצליח לעשות קידוש מההתחלה ועד הסוף. אבל אז, איך שאבא שלי התחיל את הקידוש, פתאום שמענו איזה נשיפה. או כזה. נשיפה כזאת קטנה שחמקה לבבי. וכולנו כמובן אחריה, פרץ צחוק שאי אפשר היה לעצור. ולא עזר כלום. עד שכבר כולם נרגעו, וגם אבא שלי סיים בחגיגה, ואז הוא מנסה להמשיך, אז שוב, עוד פריצת אוויר, והבטן כבר כואבת. אני זוכרת שהיינו פשוט מתפזרים לחדרים שבבית, כי אף אחד לא הצליח להירגע כשיש מישהו לידו. וזהו, ככה זה היה כל ביקור, הקידוש של ערב שבת, זה היה איזה חגיגה גדולה. זה היה זכות בשבילי לראות את האדם הזה, בבי, שהצגה בשבילי את הקומה הגבוהה של יראת השם ושל קיום מצוות. היא מאפשרת לעצמה להיות לרגע אחד משהו אנושי כל כך, תוך כדי קיום מצווה. זאת אומרת, זה לא איזה הבדלה בין הצחוק החיים לבין המצוות, זה מין איזה ערבוב כזה מאוד יפה. אני חושבת שזה ההפך ממה שמכונה עצבנות דתית. ואנחנו יודעים שבמשפחות דתיות, לא משנה על המנעד, יש איזושהי עצבנות דתית, ולבבי... נרב קוראים לזה ביידיש. יש אנשים שיש להם את זה. יש אנשים. יש אנשים שיש להם. לא הגדרה נכונה. אז יש אנשים שיש להם. ביידיש קוראים לזה נרב. גם בעברית. אז אני מסכמת את הירושה שלנו מבבי, שזה שמחה, משפחתיות, שובבות, לא במקום, אלא תוך כדי אהבת השם. ממתי התחילה לצחוק? אשרינו שזכינו, נוסי, זה היה הגורם, אני יודעת. נוסי. אצל נוסי, אני חייב לספר שאני, הרי לנוסי, אם אתם זוכרים, לא היה לו ילדים. אתה כמו הבן שלו. נכון. אז הוא ביקש פעם מאמא שלי שהיא תיתן אותי, שאני הבן שלו, והוא באמת, אמא שלי לא רצתה לתת אותי, אז ישבתי בבית, אבל נוסי, מתי שהייתה הזדמנות, הייתי נוסע אליו, וביליתי אצלו חודשים ושנים, כל פעם בימי הקיץ, בימי החורף, אפילו אחרי החתונה,
הייתי בא אליו תמיד, הוא היה דוחף לי 100 שקל בצד ימין והביא בצד שמאל. בגלל שאחד שלא... אני שמרתי על הסוד, לא גיליתי לאף אחד מהצד, זה לא שלי. כשהוא היה בא אלינו... וכשהיה בשבת מגיע הקידוש כמו שריבה מספרת, זה לא יכול להמשיך בכלל. כי יוסמאל היה עושה... משהו שהוא בנוסח של אבא שלו, זה נאמרה של אבא, ספינקה נוסח של ספינקה, והוא עשה את זה יוסמאל אותנטי כמו אבא, זה היה... שכשעוד הייתי ילד לא יכולתי להבין מה מצחיק פה כל כך, אבל זה כל כך סחף הצחוק הזה. לוסי נתן לך גם מכנסיים או רק כסף? בטח. אוקיי, עכשיו בקשר למכנסיים, אני הייתי מגיע אליו ביום שישי, הייתי מגיע ללוסי ביום שישי, וכבר היה שעה או שעה וחצי לפני שבת, מיד הוא לקח, הייתה לו יד אחת קצרה יותר מהשנייה, אני לא יודע אם זה באמת הייתה, לי הוא הראה תמיד, אתה רואה יד אחת קצרה מהשנייה, תמיד הוא הראה לי ככה, אתה רואה? יד אחת קצרה. הוא כל פעם היה עושה עם יד אחרת. שאלתי אותו למה, הוא אומר, כי במכונה הוא דוחף, אז יד אחת צריכה להיות. הוא היה גם משגע אותה עם ההשקיה, הוא היה מקליט. הוא היה מקליט גם כל מיני דברים. ואז הייתי מגיע אליו, באמת שעה וחצי לפני שבת, לוקח צ'יק צ'ק מידות, ומריץ במכונה. ויש מכנסיים. רבע שעה, חצי שעה לפני שבת, היה לי מכנסיים חדשות, קבוע, זה הלך שיש לי מכנסיים, כשאני מגיע אליו, יש לי 100 שקל, 100 שקל ומסוג לזה. מהלירות, לא שקל. 100 פונטים. וכשכבר הייתי נשוי, והוא היה בא אלינו לשבתות, לחיפה, אז הוא תמיד כשהיה יוצא החוצה, מאחורי הוואזה. מה זה מאחורי הוואזה? שהוא שם לי חיים. שהיא לא תדע, שהיא לא תראה. אני כל פעם התפלאתי על הקטע הזה של האנשים האלה, של גם זיידי וגם באבי, היה להם חיים קשים בטירוף. כשאני שומע את הסיפורים, אני לא יודע... איזה זיידי? זיידי ינקב נפתולה ובאבי חמיזי. לא, אבל מהסיפורים שלי ארי ויסלאי, לא התפגש שלא הכרנו אותו, אבל את הצרות שהם סיפרו לנו מה שהם עברו, זה היה מטורף. כי לצאת משם לילדים נורמליים זה בלתי אפשרי, אבל היה להם את השמחת חיים הזאת, זה בלתי ניתן, כל האחים והאחיות עם כל כך הרבה אהבה, נבר תלונות, אף פעם לא מתקדמים, תמיד טוב, תמיד אהבה ושמחה, הם היו חוזים חרוזים בכל מיני אירועים, בפורים, במה שזה לא יהיה, אמא וארי, ויוסמאיה, וחווה, ומלכה, וכולם. זה לא נורמלי, תחשבו, ארי הלך לעבודה כשהוא היה בן 13, והלך להיות אינוש. אתם יודעים מה זה אינוש? מתמחה. אינוש זה מתמחה, מי יודע? אינוש. הוא חטף שם במכון. הוא היה צריך לעשות את כל העבודות השחורות בבית, בנוסף ללימוד לא רק זה, הוא היה צריך לעלות בבוקר. יוסמאל אותו סיפור, יוסמאל נבד סיפר לי, לא שמעתי את זה מאף אחד, מיוסמאל עצמו. אני לא רוצה להגיד פה, אבל... לא חשוב. מה שהוא עבר, סבל גדול הוא עבר, גם הוא וגם אח שלו. ואחרי זה אח שלו הלך להיות אצל משפחה, ואת הסבל שהוא עבר שמה... בל יתואר. בל יתואר. לא יודעים כולם, אבל הוא עבר סבל בלתי ניתן לתיאור. ברומניה עדיין. ארי. ברומניה. ובכל זאת, כשאנחנו באנו לארץ, מצאנו בן אדם שמח, מאושר, מכניס אורח, הכניס אותנו אליו, תמיד עם הומור. זה לא... אז ספר איך נכנסתם לבית ברחוב רב אשי. זה סיפור. רגע, היא באמצע. לא, עם הריבה באמצע, לא? לא, אני סיימתי.
עכשיו, אני רוצה רק עוד קוריוז קטן על בבי, זכרונה לברכה. היא הייתה גרה שם על יד התלמיסטוירה בוויז'ניץ. כן, בווילה הזאת. והייתה שומעת את התלמידים שם שרים וזה, וזה היה נותן לה אושר. הייתה שרה איתם את השירים שהייתה שומעת של החיים. היה נותן לה אושר עצום וזה, לשמוע את הילדים. לשמוע את הרינה והתפילה. אני רוצה להוסיף עוד סיפור מיוסף מאיר, אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל אמא סיפרה לי את זה פעם, שהוא היה גר בקריית מוצקין, הוא היה חייט, כן, כולם מכירים. קריית שמואל. היה ראה איזה יהודי אחד, מסתובב שם עצוב ומודאג, הוא שואל אותו מה הרבית. אומר, יש לו הזדמנות לקנות דירה, אבל אין לו כסף. הוא אומר לו, כמה אתה צריך? הוא אומר, 100 לירות. 100 לירות היה אז המון המון כסף. הוא הלך, לבא ממישהו וייתן לו 100 לירות, בן אדם שהוא לא מכיר. בן אדם שהוא לא מכיר, ראה יהודי בצד, 100 לירות. זאת אומרת, מה נתן ליהודי הזה? אחרי הרבה זמן הוא בא להחזיר לו, הוא אומר לו, אתה לא צריך להחזיר לי את זה. היה איש טוב לב בצורה לא רגילה. בשבעה שלו, כל אנשים, אבל לא ידענו. אנחנו ידענו שיוסף מאיר בא, הוא היה מגיע אלינו יוסף מאיר. באותו רגע שהוא היה מגיע, אמרתי, וואלה, חודש יודע, אנחנו חיים כמו מלכים. הוא היה מגיע, אמא הייתה נותנת לו לאכול, והיינו אוכלים ארוחת ערב, והם היו נוסעים. ואז פתאום הוא אומר לאבי, רגע, שכחתי משהו. הוא היה שם לאמא מתחת לכרית, מה שכחת? כלום. היא ידעה אולי. באותו חודש היה לנו התפרענו, נעליים, מה לא. זה הטוב לב שלהם, וזה החוכמת חיים שלהם, וזה האינטליגנציה הרגשית ש... יוסף מאיר פעם הגיע... אין דבר כזה במשפחה שלנו, באחיות ובאחים, שהם לא כועסים על אף אחד. איך אמא שלי אומרת, מישהו כועס עליך, זורק עליך אבנים, תן לו סוכריות. זה דברים שאין, זה בבי, זה בבי, זה ארי, זה חווה, זה כל מי שהכרתי, זה אינטליגנציה רגשית שאני לא מכיר באף מקום אחר. היה להם גנים טובים, נראה לי. שיר, אתה משהו להגיד. זה הבנו לזה. מאיר היה מדי פעם, הרבה פעמים, כל לידה כמעט היה מגיע, אנחנו גרנו קרוב לחיפה, היה מגיע הרבה, נסענו אליו, גם הוא הגיע, ופעם אחת הוא הגיע בתוך המעיל שלו, היה לו מסננת של תה. היה לו מסננת של תה. יש את זה במצגת, הכנסתי את ה... הכנסת את זה? אבל למה? הוא אומר, הוא הביא את המסננת לסנן את הבדיחות שלו. ששום דבר לא עבר זה מרגלית הוא אמר את זה. הוא היה בשקט חצי שעה.